יש מדרגה רוחנית מדהימה לשירות בצבא והיא כתובה בפרשת משפטים בסופה שם כתוב ויהיה משה ואהרון נדב ואביהו ושבעים מזבקני ישראל ובהמשך כתוב שהזקנים כתוב שבו ויאמר אל הזקנים אמר שבו לכם בזה עד אשר נשוב עליכם קיצור השאירו אותנו למטה לא נותנו להם לעלות למה? רש"י אומר שזה קשור למה שהיה ב... במצרים, שכאשר משה רבנו אומר לזקנים, פקוד פקדתי, בוא נלך לפרעה, נגיד לו פלח את עמי, אמרו לו, יא, יא, ונלך יחד. כולנו מכירים את הסיפור, יוצאים משה ואהרון ושבעים זקנים, ונלך לפרעה, הם נשמתים אחד אחד. אין להם, יש להם אולי מספיק תירוצים למה לא למסור נפש למען עם ישראל? מספיק שמשה ואהרון עשו את העבודה, למה אני צריך להסתכן? הם לא מסתכנים למען עם ישראל, לא מוסרים נפש. והתוצאה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, מי להם מי שלא מסר נפש למען עם ישראל, מי שהאהבה שלו לעם ישראל היא במילים ולא במעשים, אין לו זכות לעלות להר. אין לו זכות. רק מי שיש לו אהבת ישראל שמתבטאת במעשים, מוכן להזיע, מוכן לשכב באוהל, מוכן להילחם, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה, אתה יכול לבוא אליי, אותך אני אוהב, אותך אני מקרב. ואני אומר לכם, אתם שמוכנים באמת להזיע, לא קל למסור נפש, הקדוש ברוך הוא אוהב אתכם. אוהב אתכם אהבת עולם, אהבת עולם מבטיח, משמח אתכם, עוזר לכם, נותן לכם את כל הדרך פתוחה להגיע למדרגות הרוחניות הכי גבוהות שיש. חזקו וימצו.